היום הזה חזרנו. פרשת יובל המבולבל והסמים הציפה את הרשת בהרבה סיפורים של הורים שמבקשים לעשות מה שנקרא הכרת הטוב לכוכב הילדים. והנה דברים שכותב עמיתנו משה מאירסדורף. הילדה המתוקה בתמונה היא אחייניתי, רננה. לפני כשנה יובל הופיע בנתניה, ובתור מעריצה מושבעת היא כמובן רצתה מאוד להיפגש איתו. הקרחת של רננה לא נובעת מטיפולים כימותרפיים, אלא ממחלה ששמה אלופציה, מחלה אוטואימונית שבה הגוף מזהה את השיער כמזיק לגוף, ולכן השיערות לא צומחות. רננה יחד עם אחותי חיכו לאחר ההופעה, והמנהל של יובל הכניס אותן אל מאחורי הקלעים. במשך רבע שעה, נצח במושגים של אומנים שרק רוצים הביתה אחרי הופעה, יובל ישב איתה ודיבר איתה והצחיק אותה ושר לה את השיר אז מה שמדבר על ילדים שונים או לא כמו כולם. אחותי סיפרה לי שהייתה בהלם על תשומת הלב שהייתה מרוכזת כולה רק בה. בשלב מסוים הוא סיפר לרננה שהוא והיא הכי שווים, כי לשניהם יש קרחת. את רואה? גם לי יש קרחת וגם לך יש, וזה כבר עושה את שנינו מיוחדים בחברים. גילי ורננה דוד, שלום לשתיכן, שלום לכם. שלום, תגידי שלום. שלום. גילי, ספרי לנו, סיפרו לנו שרננה מאוד אוהבת את יובל המבולבל. רננה רוצה להתחיל לספר לנו? רננה. רננה רוצה לספר על יובל המבולבל, לחבר שלך? כן. למה אתם חברים? יש לנו קרחת. מה, תפגשת איתו? כן. באמת? היינו בהצגה שלו, שכחת? נכון, היינו בהצגה שלו, שכחתי לרגע. ומה עשיתם ביחד? עשינו... יובל עשה הצגה. יובל עשה הצגה? כן. מה הוא אמר לך? שקרחת זה? כיף? כן. נכון? זה יופי. אז כן. גילי, המפגש הזה של רננה ויובל המבולבל הותיר בך רושם עמוק שבא לידי ביטוי בדברים האלה, בפוסט הזה שכתב אחיך משה, ואת שומעת אתמול את הדיווחים האלה על יובל המבולבל, על הפרשה הזו, וחושבת מה? חושבת שעצוב, פשוט עצוב. אני חושבת שבאמת בן אדם חף עד שלא הוכחה אשמתו, ופשוט חבל לי כל הלרום הזה. הוא באמת בן אדם טוב שעושה כל כך הרבה טוב לילדים ולמבוגרים. הסתכלתי ככה בתגובות לפוסט וראיתי כל כך הרבה תגובות של כן, גם לנו הוא עשה שמח וגם לנו הוא עשה טוב, גם לילד שלי, גם לילדה שלי. פשוט מקווה שהוא יצא מזה מהר. ספרי לנו קצת על רננה, ממה היא סובלת, ומה בעצם קרה באותו מפגש בינה לבין יובל? אז לרננה יש אלופציה. זה אומר שהשיער פשוט נשר לה. זה איזשהו מצב אוטואימוני של הגוף. הגוף מרגיש שהשיער זר, וכל השיער נשר, נכון? זוכרת? כן. והיינו בהצגה של יובל המבולבל פה בנתניה, ו... אחרי ההצגה ביקשתי מהמנהל שלו, מי שהיה שם, להיכנס ולדבר איתו, וממש בשמחה, תוך רגע הכניסו אותנו, וברגע שנכנסנו, באמת יובל ממש, הוא היה פשוט מדהים, חיבק אותה, שר לה, יש לו איזה שיר, כמו שמשה כתב בפוסט, יש לו שיר, אם יש בי משהו קצת שונה, אז מה? והוא שר איתה, וסיפר לה כמה היא גיבורה, ומבחינת רננה זה היה ממש תפנית, כי עד אז היא קצת התביישה. ומאז באמת היא אמרה וואלה, אני כמו יובל המבולבל, איזה כיף. וזה באמת הפך לה ליתרון. אני בטוחה של יובל זה אולי היה איזושהי רבע שעה והוא ראה מאז את המון ילדים, אבל בשביל רננה זה שינה חיים, ואנחנו תמיד נזכור לו את זה. כן, בדעת, הערך הזה, הערך היהודי הזה של הכרת הטוב, לדבר על הטוב גם ברגעים האלה שיש את ה... פרשה הלא נעימה הזאת ברקע. כן, באמת ברקע. אנחנו רוצים באמת להכיר לו תודה. ואני מקווה שזה יגיע אליו. מקווה שבאמת הוא מתחזק מזה. כן. נכון. ושימשיך לעשות טוב לאנשים. אימא. גילי ורננה דוד, תודה רבה לכן על השיחה הזאת. תודה לך, אמיר. ביי ביי. תגידי ביי ביי לאמיר. ביי. ביי ביי. תודה. תודה. להתראות. רבה.